אהלן, כאן מוטי מחברת ליבינגרין. אנחנו נמצאים בתקופה של משבר, והרבה אנשים שואלים אותנו כיצד הם יכולים לגדל בעצמם ירקות למאכל בבית, ובכך להעלות את העצמאות והביטחון התזונתי בגידול וצריכת ירק שכל כך חשוב לנו גם לבריאות וגם למערכת החיסון, במיוחד בתקופה הזו. אז הכנו לכם פה איזשהו קיט שמכיל בתוכו את כל מה שאתם צריכים לגידול ירקות מזרע ועד צמח בוגר בפשטות ובקלות. הקיט עצמו מכיל גם כן מנבטה שבה אפשר לייצר שתילים, שהשתילים הם שתילים רגילים שאחרי זה אפשר לצרוך אותם גם במשתלות כמו אצל מתן הגנן. מכיל מערכת הידרופוניקה. הידרופוניקה זה גידול ירקות על גבי מים ודשן, ואנחנו נותנים לכם גם כן את הערכה דשן, כאשר המים זורמים בתוך תעלות הגידול, והצמחים לוקחים את כל מה שהם צריכים ישירות מתוך המים. במערכת הזו אפשר לגדל מגוון מאוד גדול של ירק כמו פטרוזיליה, סלרי, חסות שונות, יש פה לפחות 4 סוגי חסות שונות, קייל שהוא מאוד בריא, תותים, פקצ'וי שהוא גם כן נחשב ירק על, מאכל על, ולמעשה בעזרת הקיט הזה ניתן לגדל את כל הטוב הזה בפשטות וקלות. ואנחנו דואגים לשלוח את זה אליכם עד הבית, לא צריך לנסוע לשום מקום, מגיע עד אליכם הביתה ללא עלות בכלל. ובנוסף לזה הכנו גם כן מחיר מיוחד, תוכלו למצוא אותו בלינק שנמצא פה. חוץ מזה אנחנו רוצים לאחל לכם הרבה בריאות, ושנעבור את התקופה הזאת בקלות, וגדלו ירקות בבית בכיף. ביי ביי.